זה הזוי להיכנס פנימה. יש לי את כל הסיבות בעולם להישאר ללמוד, אבל מבחינתי, המבצע הזה לא היה יוצא אם אני לא בפנים. מצד אחד אני אוהב את החיים מאוד, אני רוצה לחיות אותם, מצד שני אני רוצה להיות זה שפוגש את המחבל בעין. כל מה שהתגייסתי וכל מה שעשיתי עד לרגע הזה, זה בשביל באמת להיות בפנים, בזמן לחימה. כרגע עם ישראל צריך אותי שם, ואני הולך להיות שם. התחושה הזאת של השליחות, שאתה בתור לוחם בא להגן על המדינה שלך, ועושה את זה בצורה הכי טובה שאתה יכול, זה בעצם מה שגרם לי להבין שאני עושה משהו נכון. מאות פעמים, מאות אירועים, שהייתי בסכנת חיים. ואני מרגיש גאווה, כי כל פיגוע שמנענו, למעשה, אנחנו מנענו מאזרחים חפים מפשע להיהרג. אין יותר סיפור גדול מזה. את המלחמה הזאת אני נושא איתי כל הזמן. היא אף פעם לא באמת עוזבת אותי. בתקופת צוק איתן הייתי מפקד מחלקה בגדוד 13 בגולני. הרגשתי איזו תחושה של משמעות שסוף סוף עם ישראל סומך עלינו ומחכה רק לנו שאנחנו נעשה את המשימה שלנו. התגייסתי ביולי 99 לחטיבת הצנחנים. תקופת טרור מטורפת, הרבה מאוד נרצחים ישראלים. הרגשנו שאם אנחנו נצליח לעצור עוד מפגע, מנענו פיגוע באיזה קניון כזה או אחר במרכז הארץ. זה היה ממש תחושה של שליחות. אני בא, נותן למדינה 3 שנים מהחיים שלי, במטרה כאילו לדאוג לביטחונה ולחוסנה. אני מרגיש שאני לא שלם, שאני חסר, מבחינה גופנית, ואני איכשהו רוצה לחזק את זה, אני רוצה לחזק את הדימוי העצמי שלי, את הדימוי הגופני שלי. החלטתי שאני רוצה לנסות את מזלי בחוג של חתירה במים. משהו מאוד משך אותי בתחום הזה, אולי בעצם זה שישבתי בסירה ופתאום כן הייתה לי שליטה. קיבלנו התראה שמחבלים רוצים לבצע פיגוע ראווה באחד מופעי חנוכה. המפקד שלי, אורי, מחליט להקים מחסום ביציאה מטול כרם. אחרי 50 דקות מגיע למחסום מונית פלסטינית. אורי מוציא אותם מהמונית ומעמידים אותם בשורה. ניגשים לבן אדם הראשון. אורי בודק אותו, רואה שאין לו כלום, ועוברים. הבן אדם הרביעי, בחור יותר גבוה, מבנה גוף רזה, מעיל האור שהוא לובש, מנפח לו את מבנה הגוף. בצורה לא פרופורציונלית. הוא מתנהג מוזר והוא לא מגיב להוראות שלנו. באינסטינקט של רגע אני דורך את הנשק ומכוון לו לפנים. אני מתכן לראות בו. הבן אדם לא רוצה לענות לנו והוא מתנהג בצורה מחשידה, מאוד מחשידה. אורי רואה את זה, פוקד לילי זיכרמן, מה אתה עושה? תוריד את הנשק. הוא אומר, לא, זה מחבל. הוא אומר, לא, תוריד את הנשק, מה אתה עושה? אסור לך לראות. ואורי פונה אליו. אומר לו, תוריד את המעיל. והוא לא עושה כלום. אז אומר לו עוד פעם, תוריד את המעיל. אחר כך הוא פונה אליו בערבית. איכשהו בא להוריד את הרוסן, הוא לוחץ על הכפתור. ואז, בום, הוא מפעיל מטען חבלה במשקל 30 קילו. מעוצמת הפיצוץ, אורי עף לכיוון אחד, ואני עפתי לכיוון השני. תוך כדי שאני שכוב על הרצפה, אני שומע עוד פיצוץ. אורי נהרג בפיצוץ. עדיין הגוף עוד לא הבין שהוא פצוע, אז אני קמתי. אני לא מצליח לראות שום דבר. לוקח את הנשק ומתחיל לראות לכיוון שמינו את הפצוע עליי. נגמרת לי המחסנית, ואז אני קורס ונופל אחורה. ואני נמצא על הרצפה בין חיים למוות. אני מתחיל להרגיש שכל הגוף כואב. ואני רק רוצה לישון. אבל איך שקורות למחשבות האלה, הגיע ג'יפ חילוץ. מהג'יפ יורדים שני חופשים. חובש אחד עושה לי טיפול מדהים ברגל, עושה לי חוסם עורקים ועוד חוסם עורקים ועוד חבישה. חובש השני ניגש אליי ונעמד לי מעל הראש ועושה דבר לא פחות חשוב. הוא מסתכל עליי כזה ואומר לי, זיכרמן, אתה לא ישן. אם אתה ישן, אתה לא מתעורר. פה נפל לי האסימון שזהו, אני גומר עכשיו, אני הולך למות. אלה הרגעים האחרונים בחיים שלי. ا
אני מגיע ליחידה, שהיחידה, תפקידה היא להתאמה בשטח האויב, להגיע כמה שיותר קרוב לאובייקט שאנחנו אמורים או לתפוס אותו או לחסל אותו, מבלי שאנחנו נתגלה. וכל מה שחשבו בהוליווד זה אפילו לא קצה חוט מה שאנחנו היינו עושים ביחידה. הייתה חוליה של הפנתר השחור בגזרת ג'נין, שטילה אימה מטורפת שם על כל האזור. 26 לאוגוסט 92, אנחנו מקבלים אינדיקציה, מגיעים לקומפלקס הזה כאשר אלי מוביל את הכוח לקרב. התחלנו לחתור למגע, הגענו למבנה, ביצענו פריקה לתוך המבנה, תיארנו את המבנה, המחבלים ירדו בגרם מדרגות לקומה האמצעית. אני עמדתי ראשון, אלי תפס אותי כזה, אמר לי אורן זוז, אני ראשון, אתה אחריי. אמרתי לו, אבל אלי, אני מפקד הכוח פריצה. אני רוצה להיות ראשון. הוא אמר לי, לא, אני ראשון ואל תתווכח. הוא התחיל לרדת צעד וצעד וצעד, והיה חשוך מאוד, עשן, התכופף למטה להסתכל, נפתח צרור יריות לכיוון, אלי נפגע ונהרג במקום. מפה מתנהל קרב קרוב לשבע שעות. אני מנסה להרים את אלי, ואני מגיע קרוב אליו ממש למצב של טווח נגיעה כמעט. מחבל שיושב שם במסדרון, מכוון עליי את הנשק, אני יורד צרור, כדורים חותכים אותי, וחיים מושך אותי לאחור, אנחנו מחליקים על המדרגות, הוא מציל את חיי. ואנחנו יורדים עם האלונקה, כאשר אלי על האלונקה, זה אלי, אני לא מאמין שהמפקד כבר לא איתנו. פה הבנתי שמשהו נסדק בתוכי, אני לא אותו אורן. אני עם אלי הייתי באין ספור אירועים, אף פעם לא יכולתי להפנים ולהאמין שאלי יהרג בקרב לידי. זה היה רצף של אירועים של התקלויות שקרו לנו. וכל הדבר הזה ביחד התפוצץ לי בבום אחד גדול. שמפה הבנתי שקרה לי משהו, משהו נסדק בי, אבל אני לא הבנתי בדיוק מה קרה. יום שישי הולכים לפזר עוד הפרות סדר שמתגלגלות לעבר המחנה שלנו. זריקת צמיגים בוערים, זה אומר לפעמים ירי חי מתוך ההפגנה, מאות רעולי פנים שזורקים עליך מכל הבא ליד. נכנסים לתוך המחנה פליטים, מחנה מאוד עוין. הממפי והחיילים הלכו לתפוס את המיידי אבנים ואני בעצם נשארתי בתוך הג'יפ. פתאום התחילו להתקרב אליי המוני ערבים, התחילו לזרוק עליי דברים. שמעתי שפוגע בג'יפ סלע, יצאתי מהג'יפ, לקחתי רימוני הלם וזרקתי הכי חזק שאני יכול לכל צד. איך שאנחנו מתחילים לצאת מהמחנה, הם חיכו לנו במסות ביציאה מהמחנה. צמיגים בוערים, כל מיני מערומים של אבנים. אני זוכר שאמרתי לו, טוב, אני אראה כדור גומי, ואז נוכל לצאת מכל הבלגן הזה. אני בא לראות מעצור בנשק. באותו רגע הם היו כולם סביבי, חטפתי מקלות, חטפתי אולי כמה אבנים, הצלחתי איכשהו להיכנס לתוך הג'יפ, לתת גז ולברוח משם. למחרת עוד פעם הפרות סדר המוניות בקלנדיה, ותוך כדי שאנחנו מנסים להדוף את ההפרות סדר האלה, הרגשתי שכאילו אני מקבל בוקס חזק בעין, זה היה איזה אבן כזאת, באותו רגע נשמט לי הנשק מהיד, אני זוכר שהרעולי פנים המשיכו לזרוק על היוונים, המזל שלי שלא איבדתי את ההכרה, הייתי פצוע בינוני באותו רגע, איבדתי את הראייה בעין שמאל, לקחתי את הנשק שהיה לידי והתחלתי לצעוד אחורה לעבר הכוחות שלנו. עשו לי את הטיפולים במקום, חשבו שאני רואה, אמרתי להם שאני לא רואה. הייתי בן אדם כזה שאוהב להצחיק. אמרתי לו, מה, שלושה ימים ואני חוזר בחזרה, נכון? אני מתגייס ב-2008. ליחידת דובדבן, זו יחידה שמתמחה בלוחמה בטרור. יצאתי מדובדבן ללימודים, מתחיל מבצע צוק איתן. מבחינת היחידה, כרגע מחוץ ליחידה, מה אני עושה? להמשיך ללמוד, כמובן שאין סיכוי. אם עכשיו יש לחימה ויש מנהרות התקפיות שמחבלים יוצאים עכשיו ונכנסים לתוך יישובים ומרצחים, חייב להיות בפנים. החלטתי לעצור שניית הלימודים ולהצטרף.
קיבלתי פתע בצאלי. יחידה דובדבן מקבלת משימה, ויוצאת לעזה. נוסע ישר ליחידה, חובר לאיזשהו מפה, אני אומר לו, אני איתך. במשך שישה ימים, התקדמנו. אני מסתכל, ממש נראה לך סרט. אתה מרגיש את הירי ואתה מרגיש, אוקיי, כאילו, יש סיכוי שאני לא חוזר מפה. כל מקום יכולים לראות בך, אז פיק מישהו נכנס למנהרה, הוא יכול לצאת מאחוריך, אז אתה כל הזמן כאילו תמיד צריך להבטיח את עצמך ב-360. ואז ביום השישי אנחנו מקבלים מידע על מנהרה התקפית, 200 מטר מאיתנו. אני תפסתי פתח, חבר תפס פתח. מחבל שלא זיהינו, שיצא מאיזשהו פיר בצד, נותן צור רוחב, ואני מזהה אותו, אני כאילו מזהה את הפרצוף, אני מנסה להשיב באש, הוא הגיע לי בברך. אני נופל שמאלה, מחשבה עוברת ואומרת, נפגעתי, כאב מטורף. אתה מרגיש שכל הגוף מתנקז לאיזשהו נקודה אחת, ואז איזשהו פיצוץ מאוד גדול, ואני כאילו מנסה להתחיל לזחול אחורה. במיניות השנייה האלה, המחבלים, כאילו זיהו שנפלתי ממש לתוך המסדרון. אני בתוך הפתח, אני מסתכל, אני רואה שלושה קנים שמופנים אליי, הם פשוט הוציאו ככה את הידיים, והתחילו לראות את זה עברי. אני שוחר, ואני מסתכל למוות בעיניים. זה רק עניין של שניות עד שהכדור יפגע בי, אני יודע מה זה, לראות משש מטר. יש לי איזו נקודה שאני משלים עם זה. ואז בשנייה הראשונה שאחד מהם החליף מחסנית של המחבלים, חבר באמת תחת אש בא ומשך אותי, הוא הציל את החיים. כשהזיזו אותי והסתכלתי על הנקודה, זה היה נראה כמו ממש גזירת רצח כזאת שמציירים בן אדם, ככה זה היה עם כדורים. אין לי הסבר רגיוני. אין לי תשובה לזה. באמת, זה יד מלמעלה שהזיזה אותה. באתי קרוב ל-4.5 ליטר דם. אתה מרגיש את הקור הזה שמתחיל לחלחל לך, עיניים נעצמות לך. הרגשתי שאני מאבד את האחיזה בחיים. הסתכלתי כזה מסביב, ראיתי את כל החברים, את כל הסיטואציה. אתה כאילו אומר, אוקיי, כאילו מפה אני לא יוצא. תעצור את זה, תעצור את זה, תעצור את זה. היה לי שלווה מאוד גדולה. ידעתי שאני עומד למות. אבל אני מרגיש לגמרי שלם עם ההחלטות שעשיתי. אם כבר ליפול, אז ליפול ככה. הוצילו אותי בשטח, עשו כאילו אחיה, פתחו לי נתיב אוויר, מכניסים נוזלים, מכניסים כאילו הכל כדי שנייה אחת להחזיק את הליטר וחצי דם שנשאר לי בגוף. כשעצמתי עיניים, לא חשבתי שאני אפתח אותם שוב. צה"ל הכריזו על גיוס עד 20,000 חיילי מילואים לתגבור הפעילות בשטחים. שבת כבר נכנסת ועד מקבלים טלפון שצריך להגיע לנקודות האיסוף. הפרידה מהמשפחה ומהילדים, אתה כאילו, זה סוג של פרידה שאתה לא יודע אם תראה אותם שוב, אם שוב תריח את הילדים שלך. חושך כל הזמן, וכל מיני יריות, אנשים מתפוצצים, ומחבלים מתאבדים. הייתה לי תחושה מאוד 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 חזקה שמשהו נורא הולך לקרות. שתיים, אתה איבדים? אם אלה כוחותינו או לא כוחותינו? למעלה למטה. אנחנו נמצאים במקום נחות, ומסביב יש כאילו... ממש, כאילו, שערי הגיהנום נפתחו. אני רואה אלומה של אש מתקרבת אליי ופוגעת בי. כאב מאוד מאוד חזק, אני רואה את הרגל שלי מזדעזעת, מבין שנפצעתי, ואז אני... מבין שיש סביבי דממת מוות. זה נראה שכל הכוח שנמצא על הקרקע, באיתורים שהעברתי לך נפגע, הוא בו אם לא כולו. אני מתחיל לשמוע קולות של אנשים שסופרים, אבל הם סופרים בערבית. ממש ממש מתקרבים, ממש. והדבר היחידי שעולה לי בראש זה לקחת את הרימון מהאפוד. אני מוציא את הרימון, ומוציא את הנצרה, ומחכה להם עם רימון בלי נצרה. ואומר, אם לא ייקחו אותי בלי... ייקחו אותי, נתפוצץ ביחד. אני חושב על האישה והילדים, אני אומר פרק תהילים. אליי הם לא הגיעו, ואני כרגע נשארתי עם רימון בלי נצרה ביד. כל הזמן הזה מנסה להחזיר נצרה בחזרה לתוך הרימון, ואני מבין ש... ויש אנשים ששכובים אחד על השני. זאת אומרת, יש שם כמו חצר מלאה בחיילים הרוגים, ואני נבעט. והם אומרים, תטיסו אותו לרמבל, אין את מי להוציא יותר. ואני מתחיל לצעוק שם אני באמת מתחיל להתפרק, כאילו שם אני מרשה לעצמי, כאילו איכשהו, אני מתחיל לצעוק שכולם נהרגו, כולם, אף אחד לא נשאר. נכנסנו בטור ארוך של כלי רכב, הכל מאוד חשוך,
אבל ברקע כל הזמן יש המון פיצוצים. היינו 12 אנשים בתוך הנמר, אני המפקד ומאחורי 11 חיילים שלי. אני עם הראש בחוץ, אני מכווין את הנהג לאיפה לנסוע כל הזמן, אני מנווט. הגענו לבית שאני והמחלקה שלי היינו צריכים לכבוש. שלחתי את הטרקטור, את ה-D9, כדי שיעשה פתח באחד הקירות ונוכל להיכנס לתוך הבית. בשלב הזה אני הייתי עם הנמר שלי והכבש פתוח לתוך הבית, צמודים לפתח שהטרקטור יצר. זרקתי רימון ולא ראיתי שהתקרה קרסה לתוך הבית ובעצם חסמה לנו חצי מהפתח. הרימון פגע בתקרה וחזר אלינו לתוך הנמר. בראש שלי יש חישוב מאוד מהיר, שיש לנו בסך הכל 3 שניות עד שהרימון מתפוצץ, וש-11 חיילים שלי נמצאים מאחוריי, ואין לנו לאיפה לברוח. וברור שהולך להיות פה קטסטרופה. מבחינתי, הדבר הכי חשוב שהיה באותם שניות, זה לצמצם את הפגיעה בחיילים שלי כמה שאפשר. אמרתי, עדיף שרק אני אמות. דפלתי את עצמי על הרימון. אני זוכר את הציפייה בעצם, שמבחינתי אני יודע שעכשיו יסתיימו החיים שלי. בהבזק אחד, אני זוכר את ההורים שלי, בהבזק של שנייה אחרי זה, מחשבה של החיים שלי היו כל כך קצרים, לא ככה חשבתי שאני אמות. ושוב איזושהי מחשבה שאני בתור מפקד צריך לעשות כל מה שאני יכול בשביל להחזיר את חיילים שלי הביתה, גם אם זה אומר שאני לא אחזור. הרימון התפוצץ, ציפיתי לאיזשהו שקט, ציפיתי לכך שפה מסתיימים החיים שלי. אני זוכר את הכאבים וגם את כל הצעקות שהיו מסביב של החיילים, שזה שני הדברים שגרמו לי להבין שאני עדיין לא מת. הבנתי שאני צריך טיפול, אבל לא הבנתי מה לעשות. למען האמת גם התביישתי מלספר את זה. 16 שנים התהלכתי וחייתי כמו חבית נפץ. חזרתי הביתה מיום עבודה ארוך, ובזמן שאני יושב בקורסה אני נשאב לתוך הסיוט של אותו קרב שאלי בו מצא את מותו. ואני שומע רעשים, פיצוצים, אני מרגיש שאני נשרף, ואני מרגיש באותו זמן שמישהו חונק אותי ואני כמעט מת. אני משיב מלחמה, אני חונק, ואני שומע חרחורים, אני פותח את העיניים שלי, אני רואה את הבת שלי בת 6. אני מקבל שוק. לראשונה בחיי הבנתי שאני סובל מהפרעת ה-PTSD, שזה הפוסט-טראומה שלוחם חווה באירועים מסוג אלו שאני הייתי בהם. התחילו להיות לי מחשבות דיכאוניות. ואני לא מבין מה אני חווה ולמה אני חווה את זה. אני לא מבין מה זה. אבל אני ממשיך ולא מדבר על זה. אחרי תקופה מאוד ארוכה של הסתגרות בבית ושל דיכאונות וסטרס, וסיוטים ומחשבות רעות, הלכתי לטיפול אצל פסיכיאטר, ואז התחיל שם התמודדות האמיתית עם הפציעה. פסיכיאטר אומר לי, חביבי, אתה תעלום קרב. והזמן עובר ועובר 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 מלא מלא זמן, ופתאום אני שם לב שאני קרוב ל-10 שנים בבית. 10 שנים שאני לא עושה עם עצמי כלום, שאני לא מתפקד ולא מדבר עם אנשים ולא משתף. איבדתי באותה תקופה את החיוך, שקשה מאוד להוריד ממני, כי אתה מרגיש כאילו מי בן אדם שיכול לעשות כל מה שהוא רוצה, שחותר למגע ויורה והכל, עושה פעולות מצילות חיים ומגן על עם ישראל, פתאום אתה מגיע למצב שאתה מחובר למיטה עם קטטר ומזריקים לך אינפוזיות. המעצור בנשק הזה גרם לפוסט-טראומה. יש ימים שאתה לא רואה מעבר ליום. אתה אומר, וואלה, אני אעבור את היום הזה בשלום, נגיע ליום הבא. אתה לא חושב בכלל על העתיד, לא מנסה. המשפחה שלי והילדים נותנים לי אושר גדול, אישה נהדרת. כשהילד אומר לך, אבא, אני אוהב אותך, זה פשוט אושר שאי אפשר לקמת אותו בכלל. אתה פתאום ממקום שאתה רגיל לתת העזרה, אתה מגיע למקום שאתה שוכב במיטה ואתה לא יכול לעשות את הצרכים שלך בלי עזרה של אחרים. פתאום לא להיות מסוגל לעמוד, לא להיות מסוגל ללכת. משהו שבר אותי שם. אתה צריך כל פעם
למצוא כוחות, ואתה כבר עם הלשון בחוץ, ואתה גמור אחרי 3 שנים של פיזיותרפיה כל יום אינטנסיבית, ואתה לא מרגיש שזה זז, ועוד ניתוח, ואתה מרגיש שכל החיים שלך תקועים, כל החברים שלך כבר זה בתפקיד שלישי שלו של מ"פ, ואתה כאילו עדיין בשיקור. מלחמת צוק איתן נגמרה, אבל מה שאחרי זה המשיך, כאילו יש עוד לחימה. אני נאלצתי להמשיך הלאה. רובן שהיה לפני ג'נין הוא לא אותו רובן שהיה אחרי ג'נין. הרבה אנשים מסתכלים עליי מבחוץ וכאילו מסתכלים על המקל, הסמל של הנכות, אבל הנכות היא נכות מאוד פנימית. אף פעם לא ישבתי מול הילדים ודיברתי איתם על האירוע, גם לא לאשתי. לא ישבתי ודברתי איתה, נגיד, בוא נדבר על זה, בוא נספר. זה משהו שאני לא רוצה להציף. אני לא נותן לתמונות לרדוף אחריי. אני חייב למלא את החיים שלי בעוד חוויות ובעוד אתגרים ומשימות. היו לי המון תחושות מאוד מעורבות. אולי באמת אני זה שגרם לפציעה של חיילים שלי. אשמה נוראית שהסתכלתי במראה וסניתי את עצמי. עד לרמה שאני בעצם אומר לעצמי, אומר לאלוהים, בשביל מה? בשביל מה נשארתי? אולי עדיף לי כבר למות באירוע הזה. אבל דווקא במקום ההוא הכי נמוך, הכי גרוע, ושאני הכי בתחתית של התחתית, פתאום קורה משהו. כשמתחילים את הצוק איתן, יש כל מיני דיווחים בחדשות, אני שומע על ההרוגים ועל הפצועים שמגיעים לבתי חולים. אני מחליט ליזום ביקור פצועים לבד. ליוויתי חלק מהם, הסברתי להם על החשיבות של טיפול נפשי, של לדבר על דברים, של לא להשאיר בבטן, שאתם כן גיבורים, אבל תפלו בעצמכם. אל תזניחו את זה, אסור להזניח את זה, אתם עלולים להגיע למצב שלי. הרגשתי טוב עם עצמי. פעם ראשונה אחרי כל כך הרבה שנים שאני מרגיש טוב, שאני מרגיש שיש משמעות למה שאני עושה. התחושה הזאת שאתה נותן למישהו אחר, במקום שאתה סובל ממנו, זה מה שעוזר לי להחלים. החלטתי שאני רוצה לחיות למרות שיש לי פוסט טראומה. אחרי שעברתי פציעה קשה, כמעט נהרגתי, אשפוז ארוך, שיקום ארוך. השאיפה שלי זה לשתף ולדבר על זה ולהעביר את זה הלאה, לעזור לאנשים. הבנתי שאני צריך להמציא את עצמי מחדש. אין רוב אני אומר. זאת אומרת, אם אני אמשיך להתעקש, אני לא אגיע לשום מקום. אז הבנתי שאני צריך פשוט להסתכל קדימה, כל הזמן להסתכל קדימה, ולא להפסיק. לחפש את היעד הבא ולנסות לכבוש אותו. איכשהו הצלחתי להבין שבמקום להילחם וכל מן לנסות לחזור לאותו מקום, אתה פשוט יכול להמציא את עצמך מחדש. I am sailing, I am sailing home again. בחיים שלי לא חשבתי שאני אהיה ספורטאי, ועוד ספורטאי פאראולימפי שמייצג את מדינת ישראל. מאות אלפי אנשים שמראים לך על זה שהצלחת להגיע לאן שהגעת, אתה הולך ודגל ישראל מתנופף בגאון מעל הראש שלך. השליחות שלי היום זה להגיע ולאתר כמה שיותר הלומי קרב שמתהלכים ומסתובבים כחביות נפץ, מבלי שאף אחד ירגיש בהם, מבלי שאף אחד יראה אותם. החלטנו להקים עמותה שהיא מסייעת גם הלומי קרב בקרב כוחות הביטחון ואנשי כוחות ההצלה. כי הנכות שלי היא נכות שקופה. את יכולה לראות אותי כאדם הנורמטיבי, אבל מבפנים הכאב והסבל והבעיה היא משהו שאת לא תצליחי להבין ולא תצליחי לראות אותה. ככל שאני אדבר על זה, ככל שתהיה לי הזדמנות לספר את הסיפור, להעלות את המודעות כאן, לעזור לאחרים, שיקבלו את הסיפור שלי כהשראה, כסיפור של ניצחון לחיים, כסיפור של בחירה בחיים. אם היה לי הזדמנות נוספת לחזור ליחידה כזו, הייתי חוזר אליה. זה מורשת שהנחלתי לילדים שלי. הבן הבכור שלי הלך בעקבותיי, שרת ביחידה מובחרת, וגם הבת שלי התגייסה למשמר הגבול. יש לנו מדינה אחת, למדינת ישראל, ואנחנו צריכים להגן עליה, וכל אחד צריך לעשות את המקסימום של להגן על המדינה הזאת. יש לך בסוף בחירה בנקודות האלה. הבנתי שאוקיי, כאילו, נפגעתי בברך. יש דברים שאני לא יכול לעשות, אבל יש כל כך הרבה דברים שכן. הספורט שאני הכי אוהב
זה ריצה. כאילו זה משהו שהייתי מכור אליו. התחלתי כאילו לחשוב מה אני יכול לעשות אחרת. אמנם אני עושה את זה בתוך המים, אבל חזרתי לרוץ. הכאב שמה, כאילו מה אתה יכול לעשות? לברוח ממנו. כשאני אקום יקב לי, כשאני אלך יקב לי. אני אומר תודה על כל רגע שאני כן יכול לדרוך על הרגל. לפני שבוע, אחרי 4 שנים, החלטתי גם לנסות לחזור לגלוש. קיבלתי הרבה אבנים במסע הזה, אבל גם קיבלתי הרבה מתנות במסע הזה. יצאתי משם בשביל משהו. מה אני לומד מזה? זה משהו שהוא ילווה אותי, אני חושב, לכל החיים. שאתה נותן מעצבך ועושה למען המדינה שלך ומעסיק את עצבך כל היום, אתה תראה שהפוסט-טראומה זה הדרך הכי טובה להילחם בה. לפני שנה יצאתי ביחד עם עוד 10 נכי צה"ל לטיול בנפאל. הטרק היה מאוד מאתגר, עליתי אותו עדיין עם שבר ברגל, הייתי צריך לעלות עם מקלות כל הדרך. בסוף הטרק קיבלתי איזושהי החלטה שכמו שהצלחתי להגיע לפה על הרגליים, אין שום דבר שאני ארצה ואני לא יוכל לעשות. והצבתי בפניי אז איזושהי מטרה שעמדה לי כל הזמן מול העיניים, לחזור לשירות צבאי. לפני 1.5 שנה חזרתי לשרת כקצין בחיל המודיעין. חיכיתי לרגע שאני אחזור לעלות על מדים, לחזור לעסוק בעשייה שהיא מחוברת לעם ישראל. אני חזרתי, אני ניצחתי. ברור לי שיום יגיע ואני אוכל להסתכל אחורה ולדעת שכל הדברים שעברתי הם אלה שחיזקו אותי ושדווקא מתוכם גדלתי והתקדמתי.